איך זה? חג עצמאות? המשחק עצמו, תשמע, שתי מלחמות, אתה יודע, בריטיות טיפוסיות, רוני קין יכול לעשות פה איזה ציון דרך מעניין, יש לו 21 שערים, שזה מספר שווי. רוני קין, קין היותר נחמד. רוני קין, 21 שערים, במוקדמות היורו וביורו, מעליו יש רק באמת שמות גדולים, אנחנו לא נדבר עליהם כשנגיע למי שעשו לשמור את השיא, אבל אירלנד מוכרת, אתה יודע, טיפה יותר טובה. אני מעריך שם על תקו כזה קשוח עם אחד או שתיים, ירון גשם וערפל, כמו שאני מצפה אליהם המסתכלים. מה המצב של פורטוגל בימים אלה? כי פעם אחרונה שבדקנו לא משהו. יפה, אז פורטוגל עם 3 נקודות, ניצחון והפסד, אני פוגש את נועלת הבית ארמניה. אצל הארמנים